יש. קובי, שער בכורה בבוגרים של בית"ר ירושלים, בישול, משחק טוב של בית"ר ירושלים, מקום עשירי, מה אפשר לבקש יותר מזה? אפשר. שבוע הבא לנצח ולהישאר בפלייאוף האמצעי. זה הכי חשוב מבחינתנו. מבחינתי הגול והבישול זה אקסטרה. אני צריך לקחת את התפקיד שלי הצעה טוב ביותר. והכי שמח בעולם שניצחנו, עלינו במקום עשירי. איך אתה מסביר את ההבדלים בין ההפסד שבוע שעבר לאשקלון ופה ניצחון בכל כך קלות? אך ורק נחישות, אחווה, וצריך עוד דברים, לבוא אחרי הפסד לאשקלון עם הביטחון ברצפה ולבוא לפה ולנצח את עכו שהיא קבוצה טובה שהיא נלחמת על הפלייאוף העליון, אבל אתה צריך לתת נחת קצת לאוהדים ולמועדון, אנחנו צריכים לעשות את זה גם לעצמנו. תגיד לי, אחרי שאתה כובש את השער הראשון שלך במועדי בית"ר, ראיתי אותך קצת משתולל, ספר לי קצת על ההרגשה הזאת. אני בטוח שזה משהו שחלמת עליו כשהיית עוד ילד. אין ספק, זה הבית שלי, מגיל 6 שנים במועדון הזה, שער בכורה, אבל שוב, במצב שאנחנו נמצאים היום, אין לנו תמיד זמן לסמוך וגם לא לי, אנחנו צריכים להגיע לעשות אימונים טובים בשבוע, להגיע קריית שמונה ולהבטיח את ההישארות בליגה. אתה מדבר על קריית שמונה, זו קבוצה שלבית"ר ירושלים לא קל כשהיא פוגשת אותה. גם כשבית"ר זכתה באליפויות לא היה לה קל בקריית שמונה, על אחת כמה וכמה עונה. איזה בית"ר נראה שם בשבוע הבא? אנחנו חייבים לראות בית"ר כמו היום, בית"ר שבאה לעבוד, באה להילחם, והלחם שלנו שכרגע פלייאוף האמצעי, וזהו. אני חושב שנעשה את העבודה גם שם, עם קבוצה טובה מאוד, מאמן מצוין, רנדל שמעון, שיודע להעמיד אותם טובה למגרש, ואנחנו מקווה שרוני יחמד לנו קצת טוב ביותר. תודה רבה. יש. תומר, ניצחון מאוד משכנע על הפועל עכו, עלייה למקום העשירי. אפשר להגיד שבית"ר היום עשתה את המשימה שהוטלה עליה. אין ספק שבית"ר עשתה את המשימה שהוטלה עליה. היה חשוב לנו למרות השבועות האחרונים שלא הסכמנו לנצח ולהידבק לפלייאוף האמצעי. נצטרך לעבור את העונה הזאת, עונה לא קלה עברה על בית"ר ירושלים. מכל הבחינות, אני מאוד מרוצה ומאוד מבסוט בשביל המועדון שנקרא בית"ר ירושלים. אני רוצה להקדיש בהזדמנות הזאת לארקדי גדיימק את הניצחון הזה. מגיע לו קצת שקט ואני מקווה שהוא יהיה איתנו לאורך עוד הרבה שנים. תגיד שאתם עולים במשחק הזה ואתם יודעים שהמצב שלכם לא כל כך טוב, איך אתם עולים אחרי ההפסד במיוחד בשבוע שעבר להפועל אשקלון שקצת הוריד את הביטחון בקבוצה? האמת שכולם מבינים שאם היינו מנצחים היום וגם שבוע הבא העניינים היו מתחילים להסתבך. אני מאוד שמח שניצחנו וכרגע אנחנו במקום העשירי ונצטרך לשמוע את זה בשבוע הבא. אחד השחקנים הכי ותיקים בקבוצה, עשית פה כמה עונות יפות, תספר לי קצת על הרגשה איך זה להיות שחקן בעונה כזאת לא קלה. דווקא בעונה כזאת לא קלה כשצריכים אותך, ולמרות שבשנים האחרונות הרגשתי אולי פחות שייך מבחינת המשחק. אני שמח להיות חלק מהמועדון, תמיד שמחתי להיות, ואני מאוד מקווה שאני אמשיך עוד שנים רבות. תודה רבה. קריית שמונה שעושה גם כדורגל מצוין וגם עונה טובה מאוד. נעבור את המשחק ואז נראה איפה אנחנו נמצאים, נקווה מאוד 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 בפלייאוף האמצעי. משחק לא פשוט מצפה לכם בקריית שמונה. מכבי הפסידו, מכבי תל אביב חטפו שם רביעייה. תשמע, תסתכל על כל התוצאות שלהם השנה, הן תוצאות נהדרות. עושים עונה טובה מאוד, ואנחנו יודעים שזה משחק מאוד מאוד קשה, אנחנו נתכונן בהתאם, ונקווה מאוד שנחזור עם תוצאה טובה שתבטיח לנו את המקום בפלייאוף האמצעי. רוני, עברתם שבוע די קיצוני, מההפסד באשקלון ועד להוספת החזרה של הנקודה, פתאום ניצחון ויש מצב לפלייאוף אמצעי. האווירה יותר אופטימית היום. כן, מטבע הדברים כשאתה מנצח יש אווירה אופטימית. היינו מאוד מאוד פזלים בשבוע שעבר, כי עשינו משחק לא רע, בוא נגיד שלא היינו שווים בו הפסד והפסדנו אותו לצערי. היו דברים שלא אהבתי במהלך השבוע, אבל זה דברים שהם מאוד מאוד שגרתיים בקבוצת כדורגל. קורה שיש דברים שמאמן לא אוהב, זה דבר נורמלי. לשמחתי השחקנים היום היו מאוד מאוד רציניים, מאוד מרוכזים, מאוד מחויבים טקטי. בסופו של דבר אני חושב שיצרנו מספיק מצבים כדי לנצח את המשחק, יכולנו אפילו להגדיל את התוצאה נגד הפועל עכו, שגם קבוצה שעושה דברים יפים מאוד השנה ותוצאות טובות מאוד, ואני שמח שעשינו את זה בצורה חלקה. התברגות בפלייאוף האמצעי זה עוזר להכנות לקראת העונה הבאה? בהחלט, בהחלט. זה נותן לנו ראש שקט, זה נותן לנו אפשרות לתת לשחקנים לרוץ
עד לסוף השנה ולסיים את העונה בצורה רגועה ולטפח את מי שצריך קצת, כל אחד בפן האישי כבר להכין אותם לקראת השנה הבאה, וגם כמובן להתכונן מסביב. אבל אתה יודע, כשנגיע לעניין להתכונן בהתאם, אנחנו מקדימים את התוצאות, נחכה, נמתין בסבלנות ונראה למה אנחנו צריכים להתכונן. תודה רבה. תודה רבה. עידן, שער ראשון שלך בקריירה, אני חושב, בנגיחה, אבל לא נדבר רק על השער, נדבר גם על הניצחון, שהיה מאוד חשוב, הקפיץ את בית"ר ירושלים במקום העשירי. תספר לי קצת איך אתה מרגיש אחרי המשחק הזה, גם מבחינה אישית וגם מבחינה קבוצתית. האמת, הייתי כל השבוע מאוכזב. אני מתאר לעצמי שגם השחקנים מאוד מאוד היו מאוכזבים, ולקחתי את השבוע הזה בצורה מאוד מאוד קשה. הייתי מאוד מאוד מאוכזב מהמשחק באשקלון, ולא ידעתי למה לצפות לקראת המשחק הזה. זהו, שיחקנו כדורגל של טוב, פתחנו את המשחק טוב. קצת הסתדרנו מחצית ראשונה, אבל הגענו, אני חושב, לעשות טוב כל מצבים, אז הגענו באיזה 4-5 מצבים טובים. ולעומת זאת הם רק שלטו בכדור ולא הגיעו למצבים. אני חושב שמגיע לנו היום הניצחון הזה. זו דרך טובה, אתה יודע, אם לא שבוע שעבר באמת, השבוע אנחנו בפלייאוף האמצעי. צריך המשכיות, הגיע הזמן שיהיה קצת המשכיות. כשאתה מדבר על המשכיות, זה אומר ניצחון בקריית שמונה והבטחת מקום בפלייאוף האמצעי. בדיוק. לעשות את זה, אני לא יודע איך, אבל לעשות את זה. ומי כמוך יודע שקריית שמונה זאת לא קבוצה קלה, גם כשבית"ר זכתה באליפויות, היה לה מאוד קשה במגרש הזה. נכון. אז איך חוזרים משם עם ניצחון? קצת רצון, קצת אכפתיות, לא לוותר עליו כדור, אני חושב שאפשר לעשות את זה. בוא נדבר על השער שלך, הכדור מגיע לראש, אתה נותן בומבה לחיבורים אפשר להגיד, ואיך אתה מרגיש אחרי השער הזה? כמו שיוצא מן הכדור שקוראים. עמדתי, הקמתי את עצמי טוב בהתחלה. כיוונתי את זה קצת יותר לאמצע, אבל זה הלך לחיבורים. זה עוזר לקבוצה, זה חשוב. הרגע פחות רלוונטי ופחות חשוב ממפתיע. חשוב למקם את הקבוצה במקום בפלייאוף האמצעי. אני מקווה שזה יעזור לשבוע הבא. רק שלשום מכבי בדמת חגג במולות 59, היום הניצחון הזה הקדשתם אותו בשבילו, לא? כמובן. אני מאחל לו הרבה בריאות ואושר, שיחזור להיות איתנו, כי אני זוכר את מכבי בימים הטובים, שמח פה, ואני נמצא פה איתנו, והיה לו כיף, ואני מקווה מאוד שהתקופה הזאת תחזור. תודה רבה.